Yeah.
Dima, Dani! Thank you.
חכה, בוא ג'רי, בוא, הלאה ג'רי. זה פאול אבל, תעשה פאול, אני אתן לה עמדה שלך שעה לפני כן, יעשה פאול. לא, תקע! Oh!
Oh,
יפה, שלם! שלום, שימי! Thank you.
Thank you.
תנסו לקבל, תנסו לקבל! בני, חוטה! Thank you.
בלמים. עדי. תפוטט היחמיץ!